Jak lazama mi hostom kuluci za farmu muskono wa pa khil ruhi qawit jar sawri kono wa da khil tso mqabla tshmo yomi wala. חמש נשים אפגניות חזקות ואמיצות הסכימו להתייצב השבוע בפעם הראשונה מול מצלמה מאז נמלטו מארצן. חמש ספורטאיות מצטיינות, רוכבות אופניים, שחלמו להגיע לאולימפיאדה, לייצג בגאווה את אפגניסטן, עד שהגיע האירוע ששם קץ לחלומות. Taliban is in control of Afghanistan. The country's president has fled and western countries are scrambling to get people out. שמעת? תחלמתי נאוויתי از میدانوی فرواز کردیم به یه فکر میکنم که از افغانستان بیرون شدیم آیا من بعد دیگه آمده میتونم یا نه. חזרתו של הטליבן לשלטון לאחר הנסיגה האמריקנית עוררה חשש מפני פגיעה קשה בראש ובראשונה במעמד האישה. בשנים האחרונות נרשמו לא מעט הישגים בתחום זכויות הנשים, אחד מהם הוא שילובן בענפי ספורט מקצועני, משהו שהיה במשך שנים רבות מחוץ לתחום בעבור נשים אפגניות. בחותרה בזרקטרים גנועים את האפגניסטון, הימי בודן כמר ורזיש מקדם, סדוי רסונאי דושתי מוסון, יו... הבוסקלוני מקווי. והנה מי שחזר הארגון הדתי קיצוני לנהל את המדינה נאסר כצפוי על נשים לרכב. הרוכבות מטבע הדברים לא יכולות להסוות את פעילותן שלא כמו ספורטאיות אחרות, והן משלמות מחיר כבד. وقتی که ما به چرخ سواری میکردیم اونا اذیت میکرد، کلمات ناخوشایند بر ما میگفت، اینا ما را سرزنش میکنه، میگفت یک دختر خانم چی به ورزش، یک دختر خانم نباید باید ده خانه بشینه. قبلا هم تهدید شده بودن طالبان مخالف ازی هستن که دختر خانم ها دو چرخ سواری بکنن یا که بیرون از خانه برن به وظیفه یا دفتر کار میکنن. נבחרת הנשים של אפגניסטן ברכיבת כביש נחשבת לפורצת דרך בכל הקשור להענקת הזדמנויות לנשים. היא אף הייתה מועמדת לפרס נובל לשלום. אבל כל זה כאמור ירד לטמיון. חמש הרוכבות שהסכימו להתראיין בשמות בדויים ופנים מטושטשות מצאו מקלט באיטליה, מדינה שיודעת להעריך רוכבי ורוכבות אופניים. זה מאוד קומפליקט, ופוי כי שג'וקה קונה... con la vita delle persone, quindi è molto più complicato che vincere un mondiale. Loro hanno una piccola quota mensile, che però è 100 euro più o meno, però devono riuscire a comprare tutto e non è semplice, e quindi mancano dei soldi e noi cerchiamo di aiutare come possiamo. בשלב מסוים במהלך הרעיון נכנסת שיחה לא צפויה מאפגניסטן. על הקו, אחיה של אחת מהן, והיא מתקשה לדבר מרוב התרגשות. מזכירה לנו שבכל זאת השאירה חיים שלמים מאחור. הלו. יו, מולט פייצ'יטו. אתו... Tonight we have a story of inspiration and perseverance. CBS's Jan Crawford introduces us to a brave young woman who is creating change despite the odds. בצידו האחר של העולם, רוקשי חביבזאי, חברתן לנבחרת עד לא מזמן, מצאה גם היא מקלט בווירג'יניה שבארצות הברית. What was behind your decision to get out and were you afraid then? I was afraid like if someone is seeing me like they will beat me or maybe they will harass me. I left my bicycle, my everything, my family. חביב זי נאלצה להמתין 4 ימים בסכנה גדולה בשעה שהטליבן השלים את ההשתלטות על קאבול לפני שעלתה על טיסה לאמריקה. למרות שמצאה מקום שבו תוכל לעשות את מה שהיא אוהבת ורוצה, היא יודעת בדיוק את מי תרצה לייצג בעתיד. What flag would you hope to represent? For my country. For Afghanistan. For Afghanistan. הבעיה של רוקשר, כמו של חברותיה שמדוושות כרגע בערי האלפים, היא שכל עוד הטליבן בשלטון,
נשות אפגניסטן לא יזכו לחופש בחירה, מה הן רוצות לעשות ובאיזה ענף ספורט להתחרות. את החלום האולימפי יוכלו להשיג אולי רק דרך נבחרת הפליטים. אבל להיות מודל לחיקוי, השראה, את זה אפשר לעשות גם הרחק מהבית.